בימים האחרונים, העיתונים האמריקאים כבר מתחילים להתרגש בנושא ה-midterm elections, בחירות האמצע, שנתיים לאחר שהנשיא נבחר ושנתיים לפני הבחירות הבאות לנשיאות, שיחולו בנובמבר הקרוב. למה עכשיו? מה הן בחירות האמצע ומה זה בעצם משנה לנו? אם יש משהו שאמריקאים אוהבים, זה בחירות. בחירות לנשיאות הן כמובן המתוקשרות ביותר, אבל האמריקאים בוחרים בין מתמודדים למועצות המקומיות, מחוזות, ועדות ערים, ועדות בתי ספר, ואפילו ברוב המדינות לשריפים. ארצות הברית היא פדרציה, ולכן לכל אחת מהמדינות שמרכיבות אותה ישנה מערכת דמוקרטית שלמה לכשעצמה, שהיא מצד אחד עצמאית ומצד שני כפופה לשלטון הפדרלי, ולה זרוע מחוקקת עם סנאט ובית נבחרים לכל מדינה, זרוע מבצעת שבראשה עומד המושל, או ה-governor, וזרוע שופטת. עכשיו, היות ולרוב המדינות עצמן עוסקות פחות בנושאים הקשורים למדיניות חוץ, אז פחות מעניין אותנו. אז נחזור לרמה הפדרלית. מי נבחר ומתי? אז הנשיא, העומד בראש הזרוע המבצעת, נבחר אחת ל4 שנים, ולכן הבחירות הבאות לנשיאות צפויות להיות בנובמבר 2020. אך בחירות בזרוע המחוקקת מעט יותר מורכבות. הזרוע המחוקקת במערכת הפוליטית האמריקאית היא הקונגרס. הקונגרס, כפי שהצופים המסורים של עבודים בוושינגטון כמובן כבר יודעים, מחולק לשני בתי מחוקקים. בית הנבחרים, לו 435 חברים, כאשר מספר הנציגים מכל מדינה פרופורציונלי לגודל האוכלוסייה בה, והסנאט, בו 100 חברים, בדיוק 2 מכל מדינה בארצות הברית. כל 435 החברים בבית הנבחרים נבחרים מדי שנתיים. הסנאטורים נבחרים לקדנציות של 6 שנים, כלומר בכל שנתיים, אחד מכל 3 סנאטורים עומד לבחירות מחודשות או מתחלף. לזרוע המחוקקת סמכויות נרחבות בכל הקשור למדיניות חוץ וביטחון. מיציאה למלחמה, להטלת סנקציות, מהעברת סיוע כלכלי למדינות ועד להאזנות סתר, הקונגרס חשוב ומהותי בנושאים החשובים לנו כישראלים. לכן, מעניין וחשוב לראות מה צופן העתיד בבחירות האמצע. במחזור הנוכחי של הקונגרס ישנו רוב רפובליקני, גם בבית הנבחרים וגם בסנאט. היות וגם הנשיא רפובליקני, עקרונית קל יותר לקדם מדיניות. אבל כאשר הבית והסנאט צבועים אדום, הוא צבע המפלגה הרפובליקנית, והרשות המחוקקת נמצאת בידי המפלגה הדמוקרטית, שצבועה כחול, קשה בהרבה גם לנשיא לקדם מדיניות ללא תמיכת הקונגרס, וגם לקונגרס לקדם חקיקה, היות ולנשיא זכות וטו. במאת השנים האחרונות, כמעט ללא יוצא מן הכלל, בחירות האמצע בארצות הברית מחזקות את המפלגה המנוגדת למפלגתו של הנשיא. כלומר, העם האמריקאי כמעט תמיד בוחר לרסן את כוחו של הנשיא על ידי חיזוק המפלגה המנוגדת בקונגרס. כלומר, אם המפלגה הדמוקרטית תתחזק עד כדי הפיכת בית הנבחרים או הסנאט לבעלי רוב דמוקרטי, טראמפ ימצא את עצמו בסביבה בה יהיה לו קשה יותר להוציא לפועל מדיניות. הפריימריז של השבועות האחרונים מראים אנרגיה מחודשת במפלגה הדמוקרטית, שנחלת תפוסה צורמת בכל קנה מידה, ומביאים למרכז הבמה 2 סוגי מועמדים דמוקרטיים, פרוגרסיביים ובעלי דעות ליברליות ביותר, וכאלה שייתכן שיצליחו למשוך קולות גם מהמפלגה הרפובליקנית. אבל על כך כבר נפרט בפרקים הבאים של עבודים בוושינגטון.